וואו, אתם עושים רע. אתם עושים רע. אם הייתי יודע שמצלמים, לא הייתי בא לפה. ביטה מאתמול בצהריים, מההכנות. הלו. הלו. סלח לי רגע, אני יכול אולי להשתמש בפלאפון שלך? בדיוק נגמרה לי הסוללה. אין לי פלאפון. סליחה? אין לי פלאפון. מה זאת אומרת אין לך פלאפון? אין לי פלאפון. שכחת אותו בבית? לא. גנבו לך? לא. יש לך כזה רק אחד שמחובר לאוטו. אין לי פלאפון, בחיים לא היה לי פלאפון. רגע, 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 אני רוצה פה להבין משהו. מה זאת אומרת אין לי פלאפון, בחיים לא היה לי? למה, מי אתה? מאיפה באת? היה חתיכת סנוב. למה, למי אתה רוצה להוציא את העיניים, תגיד לי? אין לי פלאפון. מה הפוזה שלך, להיכנס לטלפון ציבורי לחייג, שכולם יראו שיתפוצצו מכינה, שיגידו, וואו, אין לו פלאפון? או שככה אתה מתחיל עם בחורות, אה? הולך ברחוב, מזיז את המותניים שלך, שכולם יראו שאין לך שום דבר תלוי על החגירה, שאין לך פלאפון. ובקולנוע, אתה מהטיפוסים האלה שיושבים עם הפופקורן שלהם, רואים סרט, שום דבר לא מפריע להם, שום צלצול לא נכנס, שום שיחה. רואים סרט, מת העולם. אבל אם אני מקבל איזה צלצול, ישר אתם פותחים את הפה שלכם. שכל העולם ידע שאין לכם פלאפון, יא חתיכת זבל. אתה תסלח לי עכשיו, אני צריך ללכת. רגע, רגע, בוא רגע, בוא רגע, בוא רגע. מה זה, מה זה בדיוק? מפתחות, מפתחות של האוטו שלי. איך אתה בדיוק פותח עם זה את האוטו? אני יכול לדעת? מכניס את המפתח למנעול, מסובב ונכנס. מכניס את המפתח למנעול, מסובב ונכנס. זה לא נאה לך, אה? ביפ ביפ, זה כבר לא בשביל הפוזה שלך, אה? מכניס את המפתח למנעול ומסובב. לך, לך מפה, יא חתיכת נקניק. לך, קצת צניעות לא תזיק לך. לא מתבייש על יד הפילהרמונית. לך! סלח לי, מה זה הדבר הזה? מה, זה התיק שלי, מה? התיק, מה יש? מה לא בסדר? סליחה, הוא היה על הרצפה, אני מצטער. מה זה, זה מודה חדשה כזאת? לקשור את הנעליים על התיק? אז תקשור כבר את התחתונים, שכולם יראו. מה יש לך? זה תרמיל עם נעליים צבאיות. נעליים צבאיות? מה, ככה אתה מתחיל עם בחורות עם נעליים צבאיות? מילואים, בן אדם. מה זאת אומרת מילואים? מילואים, אני יוצא למילואים. הופה, מילואים הוא עושה הפלאפונצ'י כזה. זה הכיף שלך לעשות מילואים? למה, מי עושה מילואים בארץ היום? זה הכיף שלך לעשות מילואים? להציק לאנשים? אנשים הולכים, מתאמצים, הולכים לרופאים, מוציאים גימלים, ניגשים לבלטמים, מתאמצים כמו משוגעים, הכל כדי להישאר בבית, ואתה הולך לעשות מילואים? למה, להוריד פרופיל זה כבר לא נאה לך? מה זה כל ה... זה הכיף שלך להוציא לאנשים את העיניים? לבוא אליהם עם חתיכת צו ל-45 יום וללכת לעשות מילואים, לצאת לשטחים, אני יודע, לעבוד, להזיע בשוחות? זה הכיף שלך, יא חתיכת סנוב שכמוך? אתה יודע מה אני אומר לטיפוסים כמוך? למה דווקא אתה רוצה לחיות פה, אדוני? למה, אם אתה לא רוצה להיות כמו כולם? בבקשה, אם אתה לא רוצה להיות כמו כולם, סע לאמריקה, תעשה שם מילואים כמה שאתה רוצה, יא חתיכת לכלוך שכמוך. יש פה שוטר צבאי במקרה? יש פה בן אדם שעושה מילואים? יש פה איש בלי פלאפון. יש פה בן אדם שעושה מילואים? ומישהו יקרא לדן שילון, יש פה איש בלי פלאפון. לך מפה, יא זבל, לך. בושה. לא מתבייש. בושה. מוני מושונוב, דובה לגליקמן, תודה רבה לכם.